פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת קורח, שנת תשע"ו, אומרת התורה, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, בדתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פלט בני ראובן. ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם. ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסחו על קהל השם? זה מחלוקת קורח, מחלוקת שהייתה במדבר, והתוצאה של המחלוקת הזו, אומרים חז"ל, זה בגלל שנתקנה קורח בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. מביא כאן רש"י שמינה הוא משה נשיא על בני קהת על פי הדיבור. אמר קורח, אחי אבא ארבעה היו, שנאמר ובני קהת, אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. אמרם הבכור נטלו שני בניו גדולה, אחד מלך ואחד כהן גדול. מי ראוי ליטול את השנייה? לא אני, שאני בן יצהר, שהוא שני לאמרם. ובהוא, משה רבינו, מינה נשיא את בן אחיו הקטן מכולם. הרי אני חולק עליו ומבטל את דבריו. מה עשה? עמד וכינס 250 ראשי סנהדראות, רובם משבט ראובן, שכניו, והם אליצור בן שדעור וחבריו, וכיוצא בו, שנאמר נשיאי עדה, קריאי מועד. ולהלן הוא אומר, אלה קרואי העדה. אבל כשקורח יצא למחלוקת, קורח לא אמר שהמחלוקת באה בגלל שהוא נתקנה בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. קורח יצא למחלוקת בגלל סיבה אחרת לגמרי. מה הסיבה? הוא יצא למחלוקת בגלל מצוות ציצית, כמו שמביא כאן רש"י בשם חז"ל. קורח חזר מהבית מדרש ושואלת אותו אשתו, מה למדתם היום? אמר לה, ויאמר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית. משה רבנו לימד אותנו פרשת ציצית, וזה גם הסמיכות של פרשת שלח עם פרשת קורח, כי הפרשה הקודמת מסתיימת עם מצוות ציצית. ומספר לה שהקדוש ברוך הוא ציווה שאם יש בגד שיש לו 4 כנפות, אז בבגד הזה שיש לו 4 כנפות שמים בכל כנף 3 פתילות של לבן ופתיל אחד של תכלת, וזה הציצית ששמים בכל בגד ובגד. וקורח מפליג מאוד בשבח התכלת, כמו שכתוב בחז"ל שהתכלת יש לה כוח להזכיר לאדם את כיסא הכבוד. אומרים חז"ל שהתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. ועל ידי זה שאדם רואה את התכלת, אז זה מזכיר לו את הכיסא של הקדוש ברוך הוא. שאלה הרבנית קורח, שאלה שאלה. מה השאלה שיש לה? האם בגד שכולו תכלת גם יצטרך בציצית או לא? העוקץ שטמון בשאלה, כי קורח קיווה שיגיד שאם הבגד כולו תכלת, אז לא צריך חוט אחד של תכלת. בעוקץ קורח רצה להוציא מסקנה, אם כל העדה כולם קדושים, אז לא צריך שיהיה אחד מהם יותר קדוש, כי כל העדה כולם קדושים. ממילא המטרה היא שלא צריכים מנהיג, כי כולם קדושים. במקום שכולם נמצאים בדרגה ירודה, אז צריך מנהיג. אבל במקום שכולם נמצאים במדרגה אחת, אז לא צריך מנהיג. ברגע שיש לך חוט אחד, כשכל הכל הוא לבן, אתה צריך חוט אחד של תכלת, אבל ברגע שהכל הוא בצבע תכלת, אתה לא צריך תכלת, כי הכל בצבע תכלת. זו הייתה המטרה של קורח בשאלה. ובירושלמי
ובמדרשי חז"ל מופיעים עוד שאלה אחת ששאל אותו, אגם שבמדרשי חז"ל כתוב אחרת. אני רק אזכיר, אחרי שמשה רבינו ענה לו על השאלה הזאת, אמר לו שלא צריך, אין מושג כזה שחוט של תכלת, ברגע שהבגד כולו תכלת לא יצטרכו חוט של תכלת. אמר לו, למה שלא יצטרכו? מה זה נוגע? זה שאתה לבוש בבגד שכולו תכלת, זה פותר אותך מהחוט של התכלת? לא מצאנו שאנשים שגרים מול הים, וברוך השם כל היום רואים תכלת מול העיניים, לא ראינו שהם לא צריכים ציצית, אז מה אם הם רואים כל היום תכלת? תכלת זה לא סיבה שהופכת אותך לירא שמיים. הסגולה נמצאת בחילזון, הסגולה נמצאת בחילזון הזה שיוצא אחת ל-70 שנה, שם המעלה שלו, זה לא מעלה בצבע התכלת. אחרת אנשים שהיו גרים מול הים היו צריכים להיות צדיקים גדולים. טוב, אלה הדברים שמצאנו סביב מצוות התכלת. ואז שאל אותו קורח שאלה נוספת, והשאלה הנוספת שהוא שאל אותו, איך יכול להיות בגד, בית שכל כולו מלא ספרים, האם הבית הזה צריך מזוזה? אם במזוזה ישנם שתי פרשיות, שמע והיה עם שמוע, וזה פותר את כל הבית ממזוזה, שאל קורח מה קורה לבית שהוא מלא ספרים, האם הבית הזה צריך מזוזה או לא צריך מזוזה? ואמר לו משה רבינו, ודאי שצריך מזוזה, זה לא פותר אותו. אלה שתי השאלות שמובאים במדרשי חז"ל. ישנם עוד שאלות ששאל קורח את משה רבינו, אבל נסתפק בזה. בספר רבינו בחיי, בפרשת השבוע, רבינו בחיי פותח בשלוש שאלות, ובעקבותיהם הוא מגיע לנסות לבאר את פרשת קורח. אני אקריא את השאלות שלו בפנים. יש לדרוש לשאול ולתמוה תמיהה גדולה בעניין הפרשה על שני דברים. האחד, משה היה רועה נאמן שהתפלל על ישראל כמה פעמים על כמה עבירות שעשו, כעניין מעשה העגל וחטא המרגלים וזולתם, איך לא התפלל עליהם כאן ואיך לא החזירם למוטב? והרי תשובה עולה על הכל. שואל רבינו בחיי, משה רבינו התפלל על עם ישראל בחטא העגל, משה רבינו התפלל על עם ישראל במרגלים, למה משה רבינו לא עמד בתפילה שהקדוש ברוך הוא יחזיר את קורח בתשובה ושיפסיקו להוציא לעז שמשה רבינו ממציא דברים מעצמו? למה משה רבינו לא התפלל גם על הדבר הזה? שואל רבינו בחיי, והלא, אין לך עבירה בכל התורה חמורה שבחמורות שלא תהה לה תקנה בתשובה, והלא ימינו תשובה לקבל שווים. מה הבעיה? הוא אומר, עבירה נוראה, מרד במוישה רבינו, הם פוגעים באושיות של תורה מן השמיים. אומר רבינו בחיי, על כל דבר מועילה תשובה. משה רבינו התפלל על חטא העגל, עשו עבודה זרה. משה רבינו התפלל בחטא המרגלים, במתוננים, משה רבינו התפלל גם פה. אומר רבינו בחיי, ואפילו ואם היו מסופקים בדברי משה והייתה מחשבתם שהוא מחלק מינויי המעלות והשררות כרצונו ולא מאת השם, אם תאמר שאנשים שם אמרו שמשה רבינו מחלק משרות לפי מה שבא לו ולא לפי מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו, היה לו למשה לתת להם אות שיאמינו בדבריו, כי פיקחים וחכמים גדולים היו, ומתוך האות ההוא היה מתברר אצלם כי אהרון הוא קדוש הנבחר לכהונה והוא הדין שיאמינו בשאר מינוי המעלות, שהכל נאמר למשה מפי הקבורה ואין משה בודה אותה מליבו. שואל רבנו בחיי, מה שעשה אליהו בהר הכרמל, מה עשה? אמר, תיקחו בבקשה פר, תשחטו, אני אקח פר, אני אשחט, איפה שתרד אש מן השמיים, ידע אם אלוקים עננו, הבעל עננו, בבקשה, נעשה את הניסיון הזה. מאוד פשוט. אומר רבינו בחיי, משה רבינו צריך לקחת את קורח ולהגיד לקורח, מה אתה אומר? שאת המינויים אני מביא מעצמי? מה אתה אומר? שאני אומר בודד דברים מהפה שלי, מהבטן שלי, אני אומר אותה מעצמי? אני אמרתי לך שלא צריך, לא עם בגד תכלת, בגד תכלת לא פותר אותך מתכלת,
אני אומר שאני ממציא את הדברים. בבקשה, נחלק את שנינו לשתיים, 200-250 איש, אני עם עם ישראל, ואני אגיד, אתם מקריבים ואני מקריב, איפה שתרד אש מן השמיים, עונה על שלושה דברים. א', שכל מה שאני אומר זה מפי הגבורה, כל המינויים שלי זה מפי הגבורה, ואם אתה אומר שאתה צודק ואני ממציא דברים, ואתה צודק שאני ממציא את הדברים, ואני עונה דברים שהקדוש ברוך הוא לא אמר לי, תרד אצלך אש מן השמיים. אומר רבנו בחיי, בקלי קלות אפשר לגמור את הוויכוח הזה. איפה שתרד אש מן השמיים, יש לך מענה ברור מי צודק. שאלתו של רבנו בחיי. ועוד שאלה אחרונה במקבץ הזה, אם חטאו הם ומרדו בה השם יתברך ובמשה עבדו, מה חטאו הקטנים המוטלים בעריסה שהיו בכלל העונש הזה, שנאמר ונשיהם ובניהם וטפם. אם הם חטאו, טף, מה חטאו? שואל רבנו בחיי, אם הם חטאו, מה אשמים הטף, מה אשמים הילדים? שאלת רבנו בחיי, המדרש כבר שואל את השאלה הזאת, והמדרש עונה תשובה. בוא תראה כמה קשה היא המחלוקת, אומר לנו המדרש. למה? מחלוקת זה אש. אש לא יודעת מה שורפת. כל מה שנקרא בדרכה שורפת, קרשים, מזרונים, סירים, הכל שורף. מחלוקת זה אש, שורף הכל, לא מבדיל בין ילדים ומבוגרים, זה מחלוקת. דבר נוסף, אומרים המפרשים, זה כבר לא מדרש, לפי שלגלי קורח על הציצית ועל המזוזה, הוא שאל הרי מה קורה עם הציצית כולה תכלת, אם צריך בתוכו תכלת, וכך לגלג על המזוזה, האם בית מלא ספרים צריך מזוזה, לפי כך מתו גם ילדים. כי הגמרא אומרת במסכת שבת, שמי שמזלזל במזוזה או בציצית, מתים בניו הקטנים, כך כתוב בגמרא. והיות והוא זלזל גם במזוזה וגם בתפילין, אז יש לנו תשובה למה מתו גם ילדים. הפלא הגדול, שרבינו בחיה שואל למה הוא לא התפלל עליהם. הדבר הזה הוא פלא, כי משה רבינו כן התפלל עליהם. הוא אומר שהוא לא התפלל, משה רבינו התפלל. אומר המדרש, ויאמר אל השם, אל תפן אל מנחתם, תפילתו של משה רבינו. מה הוא התפלל? אומר המדרש, ביקש משה רבינו, אל תקבלם בתשובה. לא רק שמשה רבינו התפלל, התפלל וביקש מהקדוש ברוך הוא, שגם אם הם יחזרו בתשובה, שהקדוש ברוך הוא לא יקבל את התשובה שלהם. אז התפלל גם התפלל. רבינו בחיה שואל למה הוא לא התפלל עליהם, הוא התפלל רק, הוא התפלל שהקדוש ברוך הוא לא ישמע את התפילות שלהם, זה מה שהוא ביקש. כתוצאה מהשאלות האלה, קובע רבינו בחיי, שאת הפרשה הזאת אי אפשר לבאר אותה בדרך הפשט, אי אפשר לבאר אותה בדרך הפשט, אלא צריכים להזדקק לעולם הקבלה. בלי עולם הקבלה אי אפשר להבין את פרשת קורח. דברי רבנו בחיי מרבותינו הראשונים, דבר שהוא פלא מופלא. הגם שאדוננו הרמח"ל במסילת ישרים כן מבאר את הפרשה הזאת בדרך הפשט. רבנו המסילת ישרים אומר, בוא ותראה מה שנאמר במשנה באבות, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, ואחד הדוגמאות הקלאסיות שמביא הרמח"ל למידה הזאת של קנאה וכבוד שמוציאים את האדם מן העולם, מביא רבנו בחיי, מביא הרמח"ל במסילת ישרים, הוא מביא את קורח שנתקנה בנסיעותו של אליצפן ורצה כבוד ולכן יצא למחלוקת בעם ישראל. אז הוא כן מסביר את זה בדרך הפשט, לראות מהי המידה של הכבוד עד כמה היא מדרדרת. זה שכבוד נמצא אצל אנשים פשוטים, זה ודאי. זה שכבוד אנשים רודפים אחריהם עד זיבולה בטרייטה, זה גם ידוע. אנשים הרי כותבים מה יכתבו עליהם על המצבה, מה אכפת לך מה יכתבו עליה במצבה? הרי בין כל לא תראה מה כותבים עליך, מה אכפת לך מה יכתבו? אתה יכול להגיד מה לא יכתבו, זה בסדר גמור. אבל אומר לו, תרשמו מה יכתבו, מה אכפת לך מה כותבים עליך? לא, הוא רוצה שיבואו לבקר, ידעו מי שוכב פה, זה לא, שימשיך הכבוד גם אחרי 120 שנה, גם שם שימשיך. נו, רב שולם שבדרון אומר שפעם אחת הוא ראה, המתין בתחנה וראה עובדי זבל, לא מדבר היום, מדבר על לפני 50 שנה. עובדי בזה של פעם, זה לא היה מביאים עגלה, מצמידים אותה ומתהפך, היו פחים עגולים, היו ממלאים אותה,
והיו זורקים אותם למעלה, הוא היה מנקה וזורק את הפח ריק למטה. זוכרים? לא הרבה זמן. 40 שנה אחורה. אומר רב שולם שבדרון, עמדתי בתחנה, בדיוק עבר שם אוטו זבל, והמיסו, זרקו למעלה פחים, והשתקלתי על העבודה שלהם. חיכיתי לאוטובוס, השתקלתי על העבודה. אותו בן אדם שהביא את הפחים וזרק אותם למעלה, ראה שאני מסתכל עליו, הוא אמר, כבוד הרב, אל תסתכל עליי ככה, גם אני יכול להיות למעלה, אבל אני לא מחפש כבוד. אמר רב שולם שבדרון, היה כדאי לעמוד ליד הפח הזבל הזה, לדעת שגם שם בתוך הזבל יש עניין של כבוד. נו, חשבתי ששם אין כבוד. הוא אומר, גם שם, הוא אומר, אסור לזלזל גם בכבוד כזה. בא רבינו בחיי מרבותינו הראשונים ושואל שאלה, מה זה פרשת קורח? מה מסתתר מאחורי פרשת קורח? אני רוצה ברשותכם להקריא את הדברים שלו. אומר לנו כאן רבינו בחיי, אי אפשר להולמה כי אם בדרך הקבלה הנאמנה. את הפרשה הזאת אפשר להסביר רק בדרך הקבלה. תשמעו מאיפה מגיע קורח, מאיפה מגיע משפחת קורח, לאיכן הם שייכים. ואתה שמנה ודע לך, אומר רבנו בחיי. בסוף פרשת נוח, אחרי שכל העולם נמחה והעולם נבנה מחדש, אומרת התורה, ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל ונעשה לנו שם. הגיעו אנשים, החליטו לבנות עיר חדשה ולבנות שם מגדל. מה יצא כתוצאה מזה? נעשה לנו שם. כולם ידעו, וואו, הקימו את המגדל הגדול. וכתוב בהם, כמה פסוקים אחרי זה, כתוב, וזה אכילם לעשות. זה היה ההתחלה שלהם. אם כתוב וזה אכילם לעשות, פירוש הדבר של ההתחלה הזאת היה המשך. ותמצא באנשי סדום, כבר גמרנו איתם, גמרנו פרשת נוח, עוברים לפרשת וירא, סדום. טרם השכבו, ואנשי העיר, אנשי סדום, נסובו על הבית, מנער ועד זקן, כל העם מקצה. שואל רבינו בחיי, יש כאן שתי מילים מיותרות. טרם השכבו, או תכתוב ואנשי העיר, או תכתוב ואנשי סדום, אתה כותב ואנשי העיר, אנשי סדום. מה זה אנשי העיר, אנשי סדום? בשביל מה? או תכתוב אנשי העיר, כולם יודעים שזה היה בסדום, או תכתוב אנשי סדום, ואז ידעו ודאי שזה בסדום. למה אנשי העיר, אנשי סדום? אלא רצה לומר, אומר רבינו בחיי, כי אנשי העיר הם אנשי סדום. מי זה אנשי העיר? בדור הפלגה מה כתוב? הבה נבנה לנו עיר ומגדל ונעשה לנו שם. אנשי העיר, מה עשה להם הקדוש ברוך הוא? פיזר אותם. הוא פיזר אותם, לאיפה הם הגיעו? הגיעו לסדום. חלק מהאנשים הגיעו לסדום. אומרת התורה, טרם השכבו ואנשי העיר, איזה עיר? מדור הפלגה. אנשי סדום שעכשיו באו לגור בסדום, נסובו על הבית. אומרת התורה, מה עשו להם? ואת האנשים אשר פתח הבית עיקו בסנברים מגדול ועד קטון וילאו למצוא הפתח. הם באו ודרשו מילות שיוציא את האורחים שהגיעו אליו. המלאכים משכו אותו פנימה, סגרו את הדלת, ואת העם עיקו בסנברים. זה מה שכתוב. ותמצא, כותב רבנו בחיי, שנאמרה בפרשה זו, פרשת קורח, אומרת התורה, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי וכולי, ויקומו לפני משה. שואל רבינו בחיי, למה כתוב ויקומו לפני משה? אז צריך לומר ויקומו על משה. מה זה לפני משה? ויקומו על משה. למה כתוב לפני? לומר, רמז הכתוב, כי היו אלה האנשים עוד לפני שנולד משה רבנו. הנשמות האלה שעכשיו עומדות מולו בצורה של קורח ועדתו, זה אנשים מזמן. מאיפה הם האנשים האלה?
ויקומו עוד לפני משה. אתה יודע מי זה אנשים? הם התחילו בפלגה ועברו את סדום, ועכשיו הגיעו למשה רבנו. ומפני זה קראם, לכן כתוב בפרשה שלנו, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם. מה זה אנשי שם? אומר רבנו בחיי, מה כתוב שהלכו לבנות את דור הפלגה? הבנו יבנה לנו עיר ומגדל, ונעשה לנו שם. אז איזה שם? זה אלה מהשם ההוא, אלה הגיעו לפה, קריאי מועד, אנשי שם. איזה אנשי שם? מדור הפלגה. והנה, אומר רבנו בחיי, תראה בפרשה שלנו, מה שכתוב בתרגום, ויקח קורח. והתרגום לא תרגם ויקח, אלא תרגם ויקח, ואתפלג. זה התרגום אומר. אומר ואתפלג, רמז שכל הנשמות הללו היו בדור הפלגה. אומר לנו רבינו בחיי, כל האנשים שפה מתייצבים על משה רבינו, למרות בו, אלה כולם שייכים לדור הפלגה. אלה הדברים שאומר רבינו בחיי. והנה, הראיה האחרונה שלו, בשעה שהוא שולח לקרוא לדתן ולאבירם, אומרים לו דתן ואבירם, לא נעלה, הם לא מוכנים לבוא. מה הם מוסיפים לו עוד פסוק? אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש הביא אותנו, ותיתן לנו נחלת שדה וכרם. העיני האנשים ההם תנקר, לא נעלה. שואל רבנו בחיי, מה פתאום הם אמרו, העיני האנשים, גם אם תעקור לנו את העיניים, אומרים דתן ואבירם, לא נבוא אליך. שואל רבנו בחיי, למה לא אמר, למה הם תעקור לנו את השיניים? מה פתאום אמרו, גם אם תוציא לנו את העיניים, אנחנו לא נבוא. אומר רבנו בחיי, כי האנשים האלה התחילו בדור הפלגה. שם הם רצו לתפוס את השם, שם לא הלך. הם הגיעו לסדום, מה קרה להם בסדום? עברו אותם, וגם את האנשים האלה היכו בסנוורים. עכשיו הם באו לפה, מה הם האנשים האלה? ויקח קורק ויתפלג, זה מדור הפלגה. ומה הם רוצים? גם כן רוצים, קריאי מועד, אנשי שם, הם רוצים לעשות להם שם, מה שהיה להם בזמנו שם, הם רוצים את השם. חוץ מזה הוא אומר, גם הם היו האנשים האלה שהיו בסדום, מה היה בסדום? עברו אותם. מה הם אומרים? אומרים למשה רבינו, גם אם תוציא לנו את העיניים, אנחנו אליך לא נבוא. מה פתאום שיעלה בדעתו להוציא להם את העיניים? אומר רבינו בחיי, כי הם היו בסדום. ומה היה בסדום? גם כן היה להם עיוורון. אז הם אמרו, חוזרים בחזרה. אומר רבינו בחיי, כל הנשמות האלה שבאו לחלוק כאן על משה רבינו, כולם נשמות שהתחילו בפלגה, עברו לסדום וסיימו את החיים שלהם בקורח. דברי רבינו בחיי מרבותינו הראשונים. ממשיך רבינו בחיי ומסביר את הדברים. ומשל למה הדבר דומה? לאבא רחמן שהיה לו בן כסיל. משל לאבא רחמן שהיה לו בן לא כל כך מוצלח ואיננו נוהג כשורה. הבן הזה לא מתנהג כמו שצריך. תחילה גער בו. בהתחלה הוא גער בו ואמר לו, אתה לא מתנהג בסדר. בפעם השנייה שעשה את אותו מעשה אבלה, היה מכהו מייסרהו. בפעם השנייה היכה אותו וייסר אותו. בפעם השלישית התייאש ממנו ומשלחו ביד פשעו. בפעם השלישית אומר לו, אדוני, עד כאן. עזרתי אותך, דיברתי איתך, הרבצתי לך, לא עוזר, תעשה מה שאתה רוצה. כן, דור הפלגה, אומר רבינו בחיי. בהתחלה הסביר להם, רבותיי, זה לא בסדר. הוא לא היכה אותם, לא הניש אותם, הפיץ אותם, בלבל את שפתם והתפזרו. אז מילא העונש הראשון, הסביר להם. הפעם השנייה, ואנשי סדום, זה כבר עונש יותר חמור, היכם בסנוורים. היכה אותם בסנוורים וגם הרג אותם. הרי התאפס סדום. אבל, אומר רבנו בחיי, אבל עדיין יש להם צ'אנס לתיקון. החזיר אותם פעם שלישית לעדת קורח. בפעם השלישית הביא אותם לקורח, אומר, בבקשה, עכשיו תעשו מה שאתם רוצים. דיברתי בפלגה, הענשתי בסדום,
עכשיו תעשו מה שאתם רוצים. וזה עדת קורח. אומר רבנו בחיי, הם עברו שלושה גלגולים, וזה מה שנאמר, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. מסיים רבנו בחיי ואומר, ומעתה תתבאר לך הפרשה בער היטב. נסתלקה הקושייה לגמרי, ממה שלא התפלל עליהם משה, ומה שהיה העונש גם בטף. למה? זה הכל גלגולי נשמות. אז במרגלים הוא התפלל, בעגל הוא התפלל, אבל זה נשמות שהגיעו לסיום התיקון שלהם. מה התפלל עליהם? כבר הענישו אותם פעם אחת, וכבר דיברו איתם פעם אחת. לא עוזר, נתנו להם צ'אנס אחרון. אם עכשיו הם לא חוזרים בתשובה, נגמר הצ'אנס שלהם. אומר רבנו בחיי, וזה מה שאמרו בני קורח, למנצח לבני קורח על עלמות שיר. כך אמרו בני קורח, מעולמין הם הדברים. למנצח לבני קורח על עלמות שיר, מעולמין הם הדברים שראינו ואין אנו יודעים מה ראינו. כל המחלוקת של קורח זה פלא מופלא, פלא מעולמים, מעולם הנעלמים, מעולם הגלגולים. פירוש הדבר, אומר רבינו בחיי, את הפרשה הזאת אי אפשר להבין מבלי להיכנס לעולם הקבלה. טוב, שמענו, הבאנו את דברי רבינו בחיי, ואנחנו רוצים בעזרת השם ללכת על אותו קו, על אותו רעיון, הפעם לא מדברי רבינו בחיי, אלא מתורתו ומשנתו של הארי הקדוש. הרבינו. מאיפה יש לו כסף? מה הבעיה, המפתחות או הכסף? איפה הבעיה שלך, הכסף או המפתחות? מאיפה היה לו עושר? אז לפני כמה שנים נתנו שיעור שלם על העושר שלו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל יום מדברו. כתוב, כמדומני ברב אברום בן הרמב״ם, הוא כותב שקורח היה מוכר בלוקים. לא, לא קבלן בניין, אבל היה לו חנות לחומרי בניין. לא קבלן. למה? קורח, כך מביא, לא הבאתי את הנוסח, לא ידעתי שאתה תשאל את השאלה הזאת. אבל הוא כותב ככה, הרי ביום הראשון אמר פרעה, מי שייצר לבנים, כמה שייצרו יקבלו יותר כסף. אתה זוכר את זה? אז אנשים מה עשו? עשו הרבה בלוקים. למה? יקבלו הרבה כסף. על כל 100, על כל 10 בלוקים קיבלו 100 דולר. אז אנשים עשו לעשות הרבה. קורח לא ייצר בלוקים. הוא היה א' כל משבט לוי שפטרו אותה, והוא גם עשה לבנה אחת, רק אחת הוא עשה. כמדומני כך כתוב, את הנוסח אני לא זוכר בדיוק. אחרי שפרעה אמר, כל אחד מה שעשה, צריך לעשות למחרת בלי כסף. ומי שלא מספק בלוקים, מה עושים לו? לוקחים לו את הילדים, ושמים לו את הילדים בתוך הקיר. נו, מי רצה שישימו לו את הילדים לתוך הקיר? אז קורח הלך ועשה בלוקים ושם אותם בצד. וכל מי שרצה שלא ייקחו לו את הילדים, בא לקורח ואמר לו, תן לי 5 בלוקים, אני צריך לגמור את המכסה היומית. וקורח מחר לו, ומזה הוא נהיה עשיר עצום. מזה, שמעת מזה פעם? פלא פלאי. אז זהו, אתה שואל עכשיו מאיפה היה לו כסף? מזה היה לו כסף. מזה, כן. היה חנות חומרי בניין יחידה בכל מצרים. היה לו בלעדיות. בים סוף? גם בים סוף היה לו. אבל חוץ מזה, במצרים עצמו הוא היה עשיר. הוא יצא כבר ממצרים עם 300 פרדות. טעונים מפתחות. הוא כבר יצא, חוץ מזה מים סוף.
אבל שאלה בכלל אם שבט לוי לקח בים סוף, זאת עוד שאלה, כי מי שלא היה בשיעבוד יכול להיות שלא היה מותר לו לקחת. טוב, רבותיי, לא ניכנס, הרלית איזה, הבאנו תשובה. אני רוצה להתקדם לתורתו ומשנתו של הארי הקדוש בסייעתא דשמיא. לפני שנגיע לדברי הארי הקדוש, בוא נציב ברשותכם כמה וכמה שאלות. איך אפשר להסביר שקורח מתואני ארון היה יוצא למחלוקת לפלג את עם ישראל לשתיים? איך אפשר להבין דבר כזה? איך אפשר להבין אדם שטוען ארון, פירוש הדבר, אדם שלא השיח את דעתו מהארון? איך אפשר להבין שאדם כזה אומר שמשה רבינו ממציא דברים מליבו? משה רבינו המציא את זה שצריך חוט אחד של תכלת בציצית, ושכאשר הטלית כולה תכלת, אז היא צריכה גם כן חוט של תכלת. והוא אומר שאתה ממציא דברים ואין תורה מן השמיים. שאלה נוספת, חז"ל אומרים שקורח לילה לפני המחלוקת עשה הצגה בחינם לכל עדת ישראל, שנאמר ויקל עליהם קורח את כל העדה. מה הוא עשה? אומרים חז"ל בילקוט שמעוני, אסף את כל ישראל ועשה להם הצגה. אמר להם, בשכינותי גרה אלמנה אחת, יש לי שכנה אלמנה ולה שתי בנות, הבעל שלה נפטר, היא החליטה לעשות קצת פרנסה, לקחה שדה שהיה בבעלותה, חרשה אותו, וברגע שהגיע לחרוש הגיע משה רבינו, ואומר משה רבינו, גברת, תדעי לך שאסור לחרוש בשור וחמור יחדיו. בסדר, גמרה לחרוש רק עם השור, היא רוצה לזרוע חיטים, מגיע משה רבינו, אומר, גברת, תדעי לך שאסור לזרוע כליים. בסדר, אחרי שברוך השם גודל התבואה, היא הולכת לקצור, מה משה רבינו אומר, גברת, צריך לדעת, צריך להשאיר בשדה לקט, שכחה ופאה. בסדר, גמרה את זה, הכניסה את כל החיטה הביתה, מגיע משה רבינו ואמר, גברת, צריך להפריש תרומה, מעשר ראשון ומעשר שני. הצדיקה עליה את הדין והנתנה לו. אמרה, זה מה שהוא רוצה משה, זה מה שניתן, נתנה לו מה ביקש. החליטה שזה לא בשבילה השדה הזה. מה עשתה? עמדה ומכרה את השדה, ולקחה שתי כבשות, הלכה ומכרה את השדה, וקנתה עם זה שתי כבשים, כדי ללבוש גזעותיהם וליהנות מפירותיהם, לגזוז את הצמר וליהנות מהוולדות. כיוון שילדו, הם ילדו שתי כבשות, בא אהרון ואמר, גברת, הבכורות שלי, לקח את שתי הוולדות והלך הביתה. שכך אמר הקדוש ברוך הוא, כל הבכור אשר ייוולד, הצדיקה עליה את הדין ונתנה לו את הוולדות. הגיע זמן גזיזה, צריכים לגזוז את הצמר, גזזה. הגיע אהרון הכהן ואומר, תני לי ראשית הגז. בבקשה, תני לי ראשית הגז, זה שלי. שכן אמר הקדוש ברוך הוא, וראשית גז צונך תיתן לו. אמרה, אין לי כוח לעמוד באיש הזה. רק נולדו, לקח. רק גזזתי, הגיע. אין לי כוח. מה עכשיו היא עושה? הריני שוחטן ואוכלתן. אני אשחוט את הכבשים ואני אוכל אותם. ישים אותם במקרר, כל פעם אני אוציא קצת ואני אוכל. כיוון ששחטה, הגיע אהרון. אמר לגברת, הזרוע לחיים וקיבה שלי. חצי מהבהמה לקח, הלך הביתה. אמרה הגברת, אפילו אחרי ששחטתי, לא ניצלתי מהם. חשבתי, אני שוחטת, אני הולכת הביתה, שקט. גם כאן לא. אמרה הגברת, הרי עליי חרם. בא אהרון הכהן, אמרת, חרם שלי הוא. שכך אמר הקדוש ברוך הוא, כל חרם בישראל לך יהיה. לקח את שני הכבשים והלך הביתה. אומר להם קורח, נטל אהרון והלך לו. והיא ניחה אלמנה בוכה עם שתי בנותיה. איזה טרגדיה. השאיר אותה אלמנה, שתי בוכה, לא רק מסכנה מת בעלה, לא רק שתי יתומות,
השאיר אותה בלי כלום והלך. כדין כולון עבדין לעדה ביזתה עלובתה ותולין בקדוש ברוך הוא. את כל זה עשו לאלמנה המסכנה, והם אומרים שהקדוש ברוך הוא עוד אמר להם לעשות את זה. הצגה של קורח. רבותיי, לא היה ולא נברא. במדבר לא היה שדות, במדבר לא חרשו, במדבר לא זרעו, במדבר לא קצרו, במדבר לא היה לקט שיחה ופאה, במדבר לא היה כבשים עם אפשרות לשחוט אותם. כל מי שרצה לאכול בשר היה צריך להביא שלמים, להקריב אותם. אין דבר כזה, הצגה שלא היה ולא נברא. והציבור קנה את זה. כל הלילה, אומרים חז"ל, גם נתן להם לאכול בן פורת יוסף, גדולה לגימה של מקרבת, חגיגה גדולה. שואל השל"ה הקדוש, בספרו שני לוחות הברית, פרשת השבוע, למה הדוגמאות שהביא קורח, הביא משדה ומכבשים? הוא יכל להתחיל הרבה קודם. מעשה באלמנה אחת, שהאלמנה הזאת נולד לה בן ובת אחרי מותו של האבא, הבן הבכור הוא פתח את הרחם, ואיך שנולד הבן, כבר היא הייתה אלמנה, הגיע אהרון הכהן ואמר, בכור שלי, לקח את התינוק. אמר, אם את נותנת לי 5 סלעים, את מקבלת אותו בחזרה. לא נותנת, לא תקבלי. יכל להתחיל את ההצגה הרבה קודם. הוא בחר שני אובייקטים, שדה וכבשים. תימה הדבר, מה פתאום בחר קורח את ההצגה הזאת? שאלה נוספת שאנחנו שואלים את עצמנו, בעצם לחזור על השאלה של רבינו בחיי. שמה? אף אחד לא אמר שזה שקר? כל ההצגות שעושים בכל התיאטרונים זה אמת? אתה קורא קצת ספרים? יש 4 במאה. יש 4 במאה, עכשיו מוכרים ספרים, אתה יודע כמה יש? קילומטרים. מה זה כל הספרים האלה, אתה יודע מה זה? בלופים אחד על השני. מה שהבלוף יותר גדול, ככה הצלחה יותר גדולה. ואנשים מבסוטים מהבלופים. מרגל שלא היה ולא נברא, ונכנס ולקח וגנבו, ובסוף התחתנו. נו, לא חשוב. אז מה קרה? אנשים קונים בלופים ומוכרים את זה, ויהודים מתפרנסים מהבלופים, למה לא? בכל אופן, כשאדם בא לראות הצגה, הוא לא עושה חשבון, זה סותר מן היובי, איך זה מסתדר, התחלה עם הסוף. נגמר, הלכו הביתה, עשו שירים, ונגמר הסיפור. מי שהולך לעשות ויכוח, מה היה שם? זה כוחה של היצנות. שאלה נוספת, משה רבינו אומר, ואם בריאה יברא השם, ופצתה אדמה את פיה, ובלה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שאולה, וידעתם כי נעצו האנשים האלה את השם. הראיה שמשה רבינו רוצה לומר, דווקא אם האדמה תפתח את פיה. שואל השל"ה הקדוש, למה דווקא זה? למה הדבר הזה, אמר משה רבינו? לכאורה, אם הוא ידע שהקדוש ברוך הוא ברא בראשית הבריאה, ב10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, מובן. אבל מה פתאום בחר משה רבינו? אם בריאה יברא השם, ופצתה האדמה את פיה, מה מונח כאן? שאלה נוספת, הייתי רוצה לשאול. אומרת התורה, וישמע משה ויפול על פניו. שואלת הגמרא, מה קרה? על מה ולמה משה נפל? אומרים חז"ל, אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, שחשדו מאשת איש. חשדו את משה רבינו שיש לו אשת איש. רבותיי, איך אפשר לחשוד במשה רבינו מאשת איש? משה רבינו שעליו מעידה תורה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ואתה פה עמוד עמדי, כולם ואתם שובו לכם לאוהליכם, ואתה פה עמוד עמדי, אתה לא חוזר הביתה. איך אפשר לחשוד במשה רבינו, שעליו נאמר שחשדו מאשת איש? בגמרא, במסכת סנהדרין קי"ד, אמר רב שמואל בר יצחק, מלמד שכל אחד ואחד קינא את אשתו ממשה. כולם הביא אותם להשקות אותם, מי סוטה, כדי לבדוק אותם. שנאמר, ומשה ייקח את האוהל ונטע לו מחוץ למחנה. פלא מופלא, אבל זה מה שכתוב כאן בגמרא.
אני רוצה לשאול, למרות שיש על זה הסברים, אבל לא על זה הזמן, כי אם אנחנו ניכנס לזה, אנחנו לא נגיע לעיקרי הדברים שאנחנו רוצים להגיע הערב. שתי שאלות אחרונות, בעזרת השם במקבץ הזה. אני רוצה ברשותכם לחזור לתחילת ספר שמות. משה רבינו בורח ממדיין אחרי שהוא הורג את בורח למדיין אחרי שהוא הורג את המצרי. הוא מגיע למדיין ומוצא את עצמו ליד שיקתות המים, ליד באר המים. הוא רואה שרועים באים, נותנים מכות לבנות שמה, ומשה רבינו מושיע אותם, ולאחר מכן אומרות לו הבנות, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו. אומר להם יתרו, למה זה עזבתן את האיש? כי אין לו ויוכל לחם, שיבוא לאכול משהו. נו, ומשה רבינו מגיע לבית של יתרו, וברוך השם זוכה לקחת את ציפורה לאישה. שואל הספר באתי לארמוני, אני חושב ששם ראיתי את השאלה הזאת. הוא אומר, אני לא מבין. משה רבינו לא רצה לינוק מאישה מצריה. לא רצה לינוק מאישה מצריה. ניסו מצרית כזאת, מצרית כזאת, עד שהבת אמרה, מרים אמרה, הילך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות? המצריות ניסו בכל דרך אפשרית להטיז לו חלב לפה. אומרים גורי הארי, שלכן בשעה שהביאו לו שתי צלחות לבחירה למשה רבינו ונתנו לו צלחת אחת של מטבעות וצלחת אחת של גחלים, משה רבינו הושיט את ידו אל הגחלים ושם את הגחלים בפה עד שנעשה כבד פת וכבד לשון. אומרים גורי הארי, אתה יודע למה הוא עשה את זה? בגלל שמשה רבינו נכנס לו חלב מהמצריות ופה שעתיד לדבר עם השכינה לא יכול שבפה הזה ייכנס חלב של מצריות. אז מה עושים? משה רבינו מכניס גחלים לפה ועושה חיתוי, עושה הגעלה לפה שלו. נו. עד כאן גורי הארי. שואל הספר באתי לארמוני, הוא עושה הגעלה לפה כי נכנס לו שתי טיפות של חלב של מצריה. אבל להתחתן, הוא לא מתחתן עם אחת מנשות ישראל. עם מי הוא מתחתן? עם ציפורה, הבת של מי? של כהן מדיין שעבד את כל העבודות הזרות שיש בעולם. אי אפשר היה למצוא למשה רבינו, איש האלוקים, אישה מבנות ישראל. הוא צריך להתחתן עם אחת שמה היא? אחת בת של מישהו שעבד את כל העבודות הזרות שבעולם. פלא מופלא. שאלה אחרונה במקבץ הזה. יתרו מתגייר. הוא מתגייר. ולאחר מתן תורה, הוא מגיע אל המדבר. הוא מגיע אל המדבר, ורואה שמשה רבינו דן את עם ישראל מהבוקר ועד הערב. עומד, מקבל קהל מהבוקר ועד הערב. יתרו בא ואומר, רגע, מה הולך כאן? נבול תיבול גם אתה וגם כל העם אשר איתך. איך אפשר ככה? כל היום, מהבוקר עד הערב, בלתי אפשרי. מה מציע יתרו? ואתה תחזה, אומר יתרו, לקחת שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, תשים, תבזר סמכויות. נו, משה רבינו אומר, רעיון טוב, אבל צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא. שואל את הקדוש ברוך הוא, אומר, נכון, תעשה את זה, רעיון טוב. רבותיי, אם זה היה רעיון טוב כל כך, אז למה הקדוש ברוך הוא לא אמר את זה על ההתחלה? על ההתחלה. משה, אתה תתמוטט. עדיף תחלק את זה. הרי משה רבינו סדר משנקי צד, אומרת הגמרא בעירובין, משה לימד את אהרון, אחרי זה את בניו של אהרון, אחרי זה זקנים, ואחרי זה... נו, אתה דמה אותו דבר, תבזר מיד סמכויות. תמנה את ה-70 זקנים. משה רבינו לא עושה. אין הוראה, הוא לא עושה. רבותיי, עם ישראל, שעומד מהבוקר עד הערב, לא יכול לבוא למשה, להגיד, משה, סליחה שאני מאיר, אבל תראה, הגעתי לפה, תפסתי תור כבר בשש בבוקר, לקחתי מספר. הגעתי בשש, הייתי כבר מספר 870. אנשים באו באמצע לילה. משה, הגעתי בתשע. עכשיו 5:30.
כל הזמן עומדים בתור. משה, אולי תפזר סמכויות? משה, אולי תגיד משהו? אף אחד מעם ישראל לא מתלונן. טוב לו. כולם מחכים, באים למשה רבינו, להבדיל אלף הבדלות, כמו קופת חולים. אתה בא קופת חולים, אתה רואה, כולם מבסוטים שם. מחכים בתור, כולם זה, אתה בא מרגע, כמה זמן? מי נכנס כבר? אומר, אדוני, קח מספר, קח סנדוויץ', יש לך קפה אוגה, מה אתה ממהר? יש פה מזגן, אוויר טוב, יש לך ספרים, הכל בסדר גמור. שם זה חלק מההווי. יש אנשים שיום אחד שהם לא באים, בגלל שהם לא הרגישו טוב. מחיים לשם, יש מזגן, ברוך השם, קפה תה, נו, מבסוטים שם. איך יכול להיות, במדבר, עומדים בתור מאות אנשים, מחכים למשה רבינו. שאף אחד לא יגיד, משה רבינו, מה הולך כאן? צריכי לבוא, גר צדק, יתרו, שעבד את כל העבודה זרה, והוא מציע מינוי דיינים לעם ישראל. פלא מופלא. טוב, רבותיי, לאחר השאלות האלה, נוכל בעזרת השם להתחיל לחבר את התשובות, כמה שאנחנו יכולים בזמן הקצר, לקצר את הדברים. מי, מי? כן? שמה? זה ההתבטלות? אתה אומר שמשה רבי לא אמר, זה בסדר גמור, אני שואל למה עם ישראל לא אמר כלום. למה מעם ישראל אף אחד לא אמר, למה צריכים לחכות כל כך הרבה בתור? ממשה רבנו. מצוין. אז למה שלא ימשיכו ככה? לא, אבל אני שואל, יתרו הציע הצעה. אני צריך להגיד לו, יתרו, כולם מושפעים ממשה רבנו. נקבל את ההשפעה של הרבה, לא רוצים דיינים אחרים. מה, מה? אני שואל, אבל אם ההצעה הזאת כזאת טובה, אז למה משה לא ביקש אותה? העם ישראל לא ביקש. אם ההצעה כל כך גרועה, אז למה קיבלו אותה? הבנתי, עבד השם, הבנתי. עכשיו אני שואל אחרי עבד השם. יתרו בא מוציא הצעה, אומרים לו, אדוני, אל תציע הצעות, לך למדיין, שם תציע הצעות. אנחנו עבד השם. זה השאלה. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא. אני מקווה שלפחות את הליבה של הדברים נוכל לומר, כי האמת היא, אם היה אפשר לחלק את הפרשה הזאת לשתיים, היה הכי טוב. אבל אין לנו אפשרות, אנחנו נצמצם את כמה שאפשר, ניתן מקורות, ומי שירצה יעיין בספרים בפנים. המקור הראשון זה ארי בפרשת השבוע, המקור השני רב חיים ויטל, המקום השלישי זה שלה בפרשת השבוע, במאמר שנקרא במקום גדולים אל תעמוד, המקור הנוסף נקרא בשם ספר תורת חיים לרבי אברהם חיים שור מסכת סנהדרין דף קופיוד, והמקור החמישי זה ספר שנקרא באתי לארמוני, והמקור השישי נקרא ספר שנקרא שרתי, בסוף הספר יש מאמר שנקרא חבר הקני. טוב, הבאתי לכם שישה ספרים, שישה מי יודע, הבאתי מי שרוצה יעיין שמה וימצא ויעשה הרבה דברים יפים. אנחנו רוצים לצמצם את הדברים ולקחת את הליבה שלהם. כותב הארי הקדוש פרשת השבוע, דע, כשתסיר הבל ממשה יישאר קורח. זהו, עד כאן ארי. כשתסיר הבל ממשה, משה בגימטריה 345, אם תוריד ממנו הבל 37, קיבלת קורח, קיבלת 308. עד כאן מובן, חשבון פשוט. אני חוזר, דע, כשתסיר הבל ממשה קיבלת קורח, 345 מינוס 37 יישאר 308. עד כאן דברים ברורים. בואו ננסה עכשיו לחזור בחזרה ברשותכם לחומש בראשית. אם רבינו מחיי מחזיר אותנו לדור הפלגה, הארי הקדוש מחזיר אותנו להבל. אז נחזור ברשותכם להבל. קין והבל נולדו, קין
נולד הוא ותאומתו, הוא נולד שניים. הבל נולד הבל ותאומותיו, נולדו שלישייה. אומרת התורה, קין אהב לעבוד את האדמה, והבל היה רועה צאן. התורה מקדימה קודם את הבל, והיא הבל רועה צאן, ואחרי זה קין עובד אדמה. למה? אומרים המפרשים, כי הפסוק הקודם עוסק בלידת הבל. אחרי שהפסוק עוסק בלידת הבל, ממשיכה התורה, והיא הבל עובד רועה צאן. דעה נוספת, אומר הרד"ל, קין היה עובד אדמה, אבל בהתחלה לא היה לו מה לעשות באדמה. למה? כי כל הבריאה נבראה בשלמותה, בצביונה. לא היה מה לעשות. התפוזים היו על העצים, הענבים היו על העצים, התמרים היו על העצים. העולם נברא בצביונו, אין מה לעבור. אחרי שאתה כותף אותם וכתבת אותם, עכשיו צריך להשקוט אותם, עכשיו צריך לעדור, לזבל לקראת שנה הבאה. אז לא היה לו בהתחלה מה לעשות. הבל על המקום היה לו כבשים, היה צריך לטפל בהם, לקחת אותם למראה. לכן כתוב הבל רועה צאן, כי זה היה עבודה מיידית, וקין היה עובד אדמה, הכוונה למה שיהיה בעתיד. טוב, אומר המדרש, בתחילה זה נותן לזה וזה נותן לזה. כולם חיו באהבה ואחווה ושלום ורעות. זה נתן לזה, הבל נתן לו לאכול מן הגיזה, נתן לו צמר ללבוש, וזה נתן לו מהעצים, בבקשה תיקח, מה שיש שם, ענבים, תמרים, אווירה טובה. הגיע ליל הסדר, אומר פרקי דרב לזר, הגיע ליל הסדר, אמר להם קין, אמר להם אדם הראשון לקין והבל, הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים, הלילה הזה עתידים בני ישראל לצאת ממצרים, הלילה הזה ליל שימורים לפני הקדוש ברוך הוא, לכו תביאו לקדוש ברוך הוא קורבנות. טוב, הלך קין, הביא מפרי האדמה, והבל הביא מבחורות צונו. מה הביאו? מחלוקת. בפרקי דרבי אליעזר כתוב שקין הביא מן הפשתן, מן הירות שבאדמה. במדרש כתוב, מדרש רבה כתוב, שהוא הביא מן הפסולת. פסולת. מה זה פסולת? קליפות. מה צריך להביא לקדוש ברוך הוא לאכול? תפוחים. הוא הרי בן כל לא אוכל. הוא אוכל? הוא לא אוכל. אז מה הוא צריך תפוחים? קילף קין, קילף לו את התפוח, אכל את התפוח, ואת הקליפה שם בקופסה. אכל תפוז, שם את הקליפות בארגז, ואכל את התפוז. הגיע הזמן הקורבן, לקח, ארז את זה יפה, הרי הקדוש ברוך הוא לא אוכל את זה, אז מה זה משנה לו מה אני מביא? ארז לו אריזת מתנה, ונתן לו, בבקשה, קח את זה. נו, רבותיי, זה מתנה, זה מתנה לשוויגר, לא לקדוש ברוך הוא. מי שולח מתנות כאלה לקדוש ברוך הוא? שוויגר, אין לך כבר. רבותיי, בוא נראה. הזכיר לי שוויגר, אני אספר לכם סיפור יפה. שוויגר זה מה שקוראים בעברית חמות, וחמותו בערה בו. היה אחד מאוד רצה להביא לחמתו מתנה, חמותו מאוד חיבב אותה, רצה להביא, אבל מה לעשות, חמותו היה לה אהבה לקריסטל צ'כי. קריסטל צ'כי זה מאוד יקר, עולה כל בובה קטנה עולה 100 דולר. בובה קטנה של קריסטל צ'כי עולה 100 דולר. בקיצור, הוא מאוד רצה להביא, אבל כסף לא היה לו. מה עושים? אין לו כסף. כל הזמן הוא אומר, וואי, מתי יבוא לידי ואני אתן לה איזה מתנה, איזה קריסטל צ'כי. יום אחד הוא עובר ברחוב דיזנגוף בתל אביב, יש שם חנות, מרכז הקריסטל הצ'כי, מסתכל בחלון, היה צעצוע הכי קטן, אכבר, אכבר 70 דולר, אכבר כזה ג'וק קטן. קיצור, הוא הולך ליד המוכר, רואה ליד המוכר יש ארגז עם שברים של קריסטל צ'כי, ארגז, ארגז מלא עם שברים של קריסטל. הוא שואל את המוכר, מה זה? אז הוא אומר, היה וזה בחלון, מישהו רצה לראות משהו, הפיל את זה, שבר את הווזה, 15,000 שקל. 15,000 שקל, אספתי את זה, פה, הכל בקרטון. בקיצור, אומר לו הבן אדם, תגיד, כמה זה יעלה לי? השברים האלה.
מה אתה צריך את זה? מה אכפת לך? כמה זה יעלה לי? הוא אומר, אם זה בלי אריזה, בלי כסף. לא, לא, אומר, אני רוצה שתהרוס לי את זה. 100 שקל. טוב, אומר, תהרוס לי. לוקח את הקופסה האורגינלית של הקריסטל, הוא אומר, אני הולך לקנות עוד כמה דברים, עד שתגמור להרוס, אני חוזר. חוזר אחרי 10 דקות, אריזה גדולה, הוא מנענע את זה, הכל חתיכות בפנים. בראבו, אריזת מתנה, יש פתק. מרכז הצ'כי, מרכז הקריסטל הצ'כי, סניף דיזינגוף תל אביב, אריזה יפה, לוקח את זה, אומר, או, הוא הולך להביא לשוויגר שלו מתנה. מה הוא עושה? הוא תכנן תוכנית, הוא יבוא לשוויגר עם הקופסה הגדולה, וברגע שהוא ייכנס הביתה, הוא יעשה את עצמו טרח, כאילו נופל על הרצפה. והיה בום, ויעשה, ובבבבב, מה קרה? רגיל לשוויגר, תראי, קניתי לך ב-15,000 שקל וזה, תראי מה קרה. וככה לפחות הוא לא הביא כלום, עלה לו 100 שקל, אבל השוויגר שלו תדע להעריך שהוא רצה להביא לה ב-15. התוכנית מצוינת, הוא מגיע הביתה לחמותו, עושה טרח, נופל ברצפה, מתחיל לצעוק, מה קרה? אומר, אל תשאלי, השקעתי און עתק, און עתק, תראה, נפל ברצפה, תראה מה קרה. השוויגר אומרת לו, העיקר הרצון, רצית להביא, אני מעריכה את זה, לא נורא, בעזרת השם עוד יהיו הזדמנויות. אבא תראה לי איך זה היה נראה, פותחים את הקופסה, פותחים את העטפה, מרכז הצ'כי, בקיצור, באמת הבינה שהבחור השקיע. רואה מבחוץ, יש תמונה איך נראית הווזה מקריסטל, בכלל יצאה מדעתה. פותח את הקופסה, חשכו עיניו. מה קרה? התברר שהמוכר הדיביל הזה עטף כל חתיכה בנייר נפרד. עטף כל חתיכה. הוא חשב שהוא רוצה לצאת במתנה, עטף לו כל אחד בצורה נפרד, אומר, תגיד, רצית להביא מתנה, אתה עושה ממני צחוק? רבותיי, גם כשאתה רוצה להביא מתנה לחמות, צריך לדעת איך מגישים את זה. רבותיי, הבל הביא מפרי האדמה, אומרים חז"ל, מן הפסולת, הביא מן הפסולת, קין הביא מבחורות צונו, הביא מהצון הכי מובחר שלו. אומרת התורה, הבל הביא מבחורות צונו. הקדוש ברוך הוא קיבל את קורבנו של קין, של הבל, ולא קיבל את קורבנו של קין. מה עשה קין? החליט להרוג את הבל. אומרת התורה, נקרא את הפסוק, אומרת התורה, ויהי ביותם בשדה, ויומר קין אל הבל אחיו. מה זה ויומר? מה הוא אמר? לא כתוב. מביאים חז"ל, הם פתחו בדברים. מה הם פתחו בדברים? אחד אומר שהיה ביניהם מחלוקת, על מה? היה מחלוקת לגבי חלוקת המטלטלין והקרקעות. קין אמר, אני לוקח קרקעות, אתה נדלן, אתה לוקח מטלטלין. אחד אמר, היה מחלוקת באיזה מקום ייבנה בית המקדש. זה אמר בחלקי וזה אמר בחלקי. אחד אומר, הייתה מחלוקת לגבי התאומה היתרה שנולדה עם הבל. כי קין נולד עם תאומה אחת, הבל נולד עם שתי תאומות, אמר לו קין, אני בחור, אני לוקח אותה. אמר לו הבל, מה פתאום? אם נולדה איתי, שייכת לי. על זה היא פתחה תגרה, ועל זה הרג אותו קין. אומר התרגום אונקלוס, אומר סליחה התרגום יונוס בן עוזיאל, אומר התרגום ירושלמי, על מה הם רבו? ויאמר קין אל הבל אחיו. על מה רבו? אמר לו קין, לדין ולית דיין ולית עולם אחרן ולית למיתן אגר תב לצדיקיה ולית למפרעה מן רשיעיה. אומר לו קין, אין דין ואין דיין ואין עולם הבא ואין שכר ואין עונש, כופר בכל. ועל זה התפתחה התגרה. מה קרה? אומרים חז"ל, אומרת התורה, קם קין על הבל אחיו והרג אותו. ויאמר השם אל קין, אי הבל אחיך? ויאמר, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי. ויאמר, מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. ארור אתה מן האדמה אשר פצתה את פיה לקחת את דמי אחיך מידיך. קין מפחד עכשיו שכל מי שימצא אותו יהרוג אותו. והיה כל מוציא יהרגני. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר לו השם, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם. כל מי שהורג את קין
שבעתיים יוקם. הוא אומר כל מי שהרוג את קין, שבעתיים יוקם. מי הרג אותו? אומרים חזל, דע לך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בעוד שבע דורות אתה תמות. מי יהרוג אותך? למך. למך כידוע לכולם היה עיוור, אבל היה לו כוחות עצומים ללמך. הבן שלו היה טובל קין היה מלווה אותו, אבל הוא לא יכל לראות, טובל קין לא היה לו כוח כזה לראות חיצים. אבא שלו, למך, היה לו המון כוח. הוא היה נותן לו חץ, והיה מכוון, אומר, אבא תמשוך חזק, תן יריעה. נתן יריעה והיה הורג בהמות במרחק ארוך. יום אחד, אומר רשי, בשם המדרש, הם הלכו וראו דמות חשודה שהולכת שמה, ואז הוא אומר לו, הנה אני רואה חיה, תן יריעה, נתן יריעה, התברר אחרי זה שהרג את קין. כמו שכתוב, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם, אחרי שבע דורות הוא הרג אותו. טוב, רבותיי, בא רב חיים ויטל ואומר, כי שבעתיים יוקם. מה פירוש הדבר שבעתיים יוקם? אומר רבי חיים ויטל בשם הארי, יוקם, אמר לו הקדוש ברוך הוא לקין, זה שהרקת לא תצא ידי חובה שבעוד שבע דורות מישהו יהרוג אותך באותו צורה. אתה לא תמות על המיטה שלך, אתה תמות בצורה משונה. כמו שהרקת את האח שלך, גם אותך יהרגו, כי צריך להיות מידה כנגד מידה. אבל אתה לא תצא ידי חובה בזה. אתה תצטרך לעבור עוד שלוש פעמים לתקן את עצמך על מה שעשית. איפה זה בא לידי ביטוי? כי שבעתיים יוקם. יוקם ראשי תיבות, יתרו, קורח, מצרי. אתה תעבור שלוש גלגולים עד שתבוא לתיקון שלך. על פי הסדר הנכון, מצרי, יתרו, קורח. טוב, רבותיי, בואו נתחיל לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא. נתחיל מהמצרי. אשלה הקדוש כותב, והאמת היא זה כתוב גם ברב חיים ויטל, שזה תיקון לנפש, לרוח ולנשמה. פגעת בהבל, בעינינו, לא בנפש, לא ברוח ולא בנשמה, אתה תצטרך לתקן את זה בשלושה חלקים. המצרי, תיקון נפש. היתרו, תיקון רוח, וקורח, תיקון הנשמה. שלושה תיקונים יצטרך לעבור עד שיגיע לתיקונו. רבותיי, בוא נתחיל במצרי, למרות שאנחנו רוצים להגיע לקורח, אבל בלי המצרי לא נתקדם. המצרי מגיע ביום שמשה רבינו יוצא לראות בשלום אחיו. בן כמה הוא היה? בן 20. הוא מגיע ורואה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. שואלים רבותינו, מה זה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו? אם הוא עברי אז הוא מאחיו. אומרים המפרשים, מאחיו לא הכוונה לעברי, מאחיו הכוונה למצרי. למה? כי המצרי מי הוא? מי הוא המצרי? קין. מי זה משה? הבל. ברגע שמשה רבינו רואה את מי? את המצרי. שמי הוא? קין. מכה איש עברי, מי המכה? אחד שהוא מאחיו. איך הוא אחיו? היות ונשמתו של קין נכנסה במצרי, ונשמתו של הבל נמצא אצל משה, הוא רואה שהוא מכה איש עברי, מי מכה? מאחיו, קין. היה לו עוד אח, קוראים לו שת, אבל אחד עכשיו שקוראים לו קין, הוא המכה. טוב, רבותיי, על מה הוא יקה את נתן? על מה הוא יקה את נתן? אומרים חז"ל, הוא נתן את עיניו באשתו של דתן, קוראים לה שלומית בת עברי, הוציא את דתן מחוץ לבית שילך לעבודה, ונכנס לבית אצל שלומית בת עברי. כשחזר דתן ותפס את המצרי בבית, על זה התפתחה התגרה. הלך משה, אמר שם והרג אותו. רבותיי, למה הוא הרג אותו? אמר משה רבינו, איך הוא תיקן את עצמו? המצרי זה הרי גלגול של קין. הוא הרג אותי בגלל מה? בגלל התאומה היתרה שנולדה איתי. על זה הוא הרג אותי. זאת אומרת, אותו רדיפת נשים שהייתה לו בגלגול הראשון שלו כקין, אותו דבר ממשיך אצל המצרי.
לקח אותו משה, אמר שם, הרג אותו והתמנהו בחול. בא הספר שרתי, ובמביא בסוף, יש לו חבר הקני, ואומר דבר נפלא. מי נולד כתוצאה מהמעשה של המצרי, עם שלומית בדברי? נולד מזה המגדף. המגדף נולד. אומרת התורה, ויצא בן אישה, בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי. מה הוא עשה? גידף. על מה הוא גידף? אומרים חז"ל, אחד אומר מעולמו יצא, אחד אומר יצא מלחם הפנים, לגלג על לחם הפנים, כלום מלך אוכל דבר ישן. דבר שלישי אומרים חז"ל, הוציא אותו מאיפה? הוא רצה להיכנס לשבט דן, ולא נתנו לו להיכנס לשבט דן. אומר הספר שרתי, כל התכונות המושחתות שהיו בקין נכנסו אצל הבן של המצרי. למה? אומר פשוט מאוד. קין הביא לקדוש ברוך הוא פסולת. למה הביא פסולת? הוא לגלג על הקורבן. אמר קדוש ברוך הוא, מה צריך לאכול? תפוחים? קליפות לא מספיק לו? הוא בן כל האוכל. אותו לגלוג שלגלג קין על הקורבן, לגלג עכשיו הבן של המצרי על לחם הפנים. הדבר השני, מעולמו יצא. מה זה מעולמו יצא? והדבר השלישי הוא אומר, הוציאו אותו משבט דן. הוא רצה לשים את החלטו בשבט דן, לא נתנו לו. למה? הוא אומר פשוט מאוד. הוא רצה לשים את עצמו בשבט דן ולא נתנו לו, בדיוק מה שעשה קין לאבל. אחרי שקין ואבל חילקו ביניהם את העולם, ואת הקרקעות לקח קין, ואת המטלטלין לקח אבל. מה אמר קין לאבל? בבקשה תפרח באוויר. תצא מפה, תעוף בשמיים. אותו דבר עכשיו אמרו לבן המצרי, רצה להיכנס לשבט דן, אמרו לו שיצא החוצה. דבר נוסף הוא אומר, רב לוי אומר מעולמו יצא. מה זה מעולמו? שיצא למיטה. למה? כי הוא חרף וגידף. מי חרף וגידף? קין. מה אמר? אין די דין ואין דיין ואין עולם הבא ואין כלום. פירוש הדבר שהמצרי הגלגול הראשון של קין. הגלגול הבא, יתרו. באותו רגע שמשה רבינו הורג את המצרי, נשמתו של המצרי נתעברה בתוך יתרו. נתעברה ביתרו, עכשיו יתרו מתגייר. הוא מתגייר אחרי שעבד את כל העבודה זרה שבעולם. עבד את כל העבודה זרה שבעולם, ועכשיו הוא מגיע להכרה, שמה? שרק הקדוש ברוך הוא זה האלוהים. למה? אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. מה קרה? מה קרה עכשיו? מה התשובה? פשוטה מאוד. הוא עבד את כל העבודה זרה שבעולם, אבל כשהוא שמע שהקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה, עכשיו אני יודע. למה? מה קרה עכשיו? הוא שמע שיש יוכלי מוקקש, הוא שמע שיש צללו כעופרת, הוא שמע שיש יתמו כאבן, הוא שמע איך הקדוש ברוך הוא מעניש לכל אחד במידה שלו. אומר יתרו, אני הייתי שם. אני הייתי אחד מהיועצים, אני הייתי שם בין אלה. אני רואה איך שהקדוש ברוך הוא מעניש כל אחד בנפרד. מחליט יתרו להתגייר. מה הוא עושה? נותן את ציפורה ביתו למשה רבינו. אומר רבי חיים ויטל, ציפורה זו הייתה התאומה היתרה של הבל. שאז לקח קין את התאומה היתרה של הבל, ועכשיו מה הוא עושה? לוקח יתרו שהוא קין ומחזיר את התאומה היתרה למשה רבינו. דברי רב חיים ויטל, מקור הדברים בזוהר. רבותיי, נלך הלאה. מגיע יתרו למדבר. הוא רואה את משה רבינו ניצב מהבוקר ועד הערב. אומר לו, לא טוב הדבר, נבול תיבול גם אתה, כולם יפלו. למה, מה אכפת לך שיפלו? אומר לו יתרו, אני בגלגול הקודם הרקתי אותך. אם אני בגלגול הקודם הרגתי אותך, עכשיו אני צריך לדאוג שאתה תהיה בריא, שתחזיק מעמד. ברגע שאמר לו הקדוש ברוך הוא, דם דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, אומר רשי, דמו ודם זריותיו, גם הילדים שלו. אומר לו יתרו, אני בא אליך ואשתך ושני בניה אמרה, שני בניה אמא. פירוש הדבר, אומר לו עכשיו יתרו, הנה, פעם קודמת תבוא אותי על מה? שהדם שלך והדם של הילדים שלך, עכשיו ברוך השם נתתי לך את אשתך, זו ציפורה, יש כבר ילדים, אז דם דמי אחיך כבר לא צועקים אליי מהאדמה. רבותיי, מה יתרו עושה?
מבקש למנות דיינים. מה אכפת לך דיינים? עם ישראל אף אחד לא רצה דיינים. אבל היות והתפקיד שלו לתקן את קין, ומה אמר קין? לדין ולדיין, אין דיינים, אין כלום, אין עולם הבא, אין שכר, אין עונש. יתרו הזה בא ואומר, אוהו, יש שכר ויש עונש, והקדוש ברוך הוא מעניש כל אחד במידה כנגד מידה, ועכשיו הוא מבקש למנות דיינים כדי לתקן את מה שהוא אמר שאין דין ואין דיין. פירוש הדבר שגלגול אחד אצל המצרי, גלגול שני אצל יתרו. רבותיי, הגענו לקורח. כדי להגיע לקורח, להסביר אותו, צריך כמה דקות ברשותכם לקרוא את השל"ה הקדוש, ספרו שני לוחות הברית, פרשת השבוע, במאמר שאמרנו קודם, תחת הכותרת, במקום גדולים אל תעמוד. אני אקרא את הדברים שלו בפנים, ונמצא תשובות לכמה וכמה שאלות. קורח לץ היה, אומר השל"ה הקדוש, קורח היה ליצן, והיה מתלוצץ מעניין עבודת האדמה ומעניין הצון. שאלנו בתחילת השיעור, למה ההצגה שלו הייתה דווקא על צון ועל האדמה? כדי איתה במדרש. ומצינו, כותב השל"ה, בבריאת העולם, שקין הביא מפרי האדמה, והבל הביא מהצון, וקין הביא פשטן, וצמר בא מהצון, ויש הבדל גדול ביניהם. על כן הוא אומר, המחלוקת בין קין להבל היה על מה? זה הביא קורבן מן הצון, וזה הביא קורבן מפרי האדמה. אז ההצגה של קורח הייתה על האדמה ועל הצון. למה? כי קורח מה הוא? קורח שייך לעניין של הקין, וקין שייך לאדמה. אז הדבר הראשון שקורח מתלוצץ עליו, הוא מתלוצץ על העניין של האדמה. מי בא להוכיח את האישה על האדמה? משה רבינו. מי זה משה רבינו? הבל. ממשיך רבינו השל"ה הקדוש ואומר, הוא כבר נודע מה שאמרו המקובלים, כי קורח הוא גלגול קין, כי נתגלגל קין שלוש פעמים, מצד נפש, רוח ונשמה. ובמצרי שהרג משה, ויתרו חותן משה, כמו שנאמר, וחבר הקני נפרד מקין, פסוק בספר שופטים, ואחר כך בקורח, ומשה הוא גלגול של הבל, ועשה בו נקמה שלוש פעמים, שהרג את המצרי, ורמז ויח את המצרי, ויח זה בגימטריה 36, ועם המילה בעצמה 37, בגימטריה הבל. המצרי, גימטריה 345, משה, ואיתו עשה לו הכנעה, ונתן לו את ציפור הביתו, שהיא התאומה היתרה, שבעבורה הרג קין את הבל. ואתה, קורח שעשה מחלוקת גדולה, וחזר לסורו, הרגו משה, ונתקיים בו, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. כלומר, אותו אדם עצמו שנהרג, הוא ההורג את הורגו. הלל אמר במשנה באבות, לא? אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים, מה אמר לה? על דעת פח, התפוך. וכן משה שהוא הבל, הרג את קורח שהוא קין, ומיתתו הייתה בבליעה מידה כנגד מידה. למה? כי נאמר, כי פצתה האדמה הארץ את פיה לבלוע את דם הבל, כאן פצתה האדמה את פיה לבלוע את קורח. פירוש הדבר שהעונש בא במידה כנגד מידה. נו, שואל רבינו בחיי, תגיד, איך אפשר להבין את זה? שמגיע קורח לכפירה, אומר פשוט מאוד, קין ממה נולד? אומרים חז"ל, מזוהמת הנחש. אם הוא בא מזוהמת הנחש, זה מה שהנחש הצמיח לו. כי הנחש כפר בחידוש העולם. הוא אמר שמן העץ הזה אכל הוא ברא עולמות, וכפר בחידוש מציאות השם יתברך. כן, קין, כשעשה מחלוקת עם הבל, אמר, לדין ולדיין ולת עולם אחרן, כדי איתה בתרגום. וכן קורח כפר בנבואת משה רבינו עליו השלום ובתורה מן השמיים, והעולם נברא בזכותו של משה, כמו שאמרו רבותינו,
בראשית ברא אלוקים בשביל משה, שנאמר ויה ראשית לו, כי שם חלקת מחוקק ספון. ומשה רבינו עליו השלום היה הפך מכינה, כמו שאמר ליהושע, המקנה אתה לי, ויחפץ שתתפשט הנבואה בכל עם השם, וקורח היה בו קינה מקינת הנחש. כותב רבינו, רבינו שלה הקדוש, ולמה נשמחה מחלוקת קורח לפרשת ציצית? פרשת שלח שבוע שעבר, ציציס, למה נשמחה? כי ציצית מורה על אחדות השם יתברך, ומציאותו שהוא יתברך חידש את העולם, ומורה על תורה מן השמיים, ומורה על שכר ועונש. הציצית מורה על שלושה דברים, א', על אחדות השם, ב', על תורה מן השמיים, וג', על שכר ועונש. והציצית מורה על השלושה דברים האלה, והוא מסביר איך זה מורה, מי שרצה יעיין שם בפנים בהרחבה גדולה. שכר ועונש זה התחלת והלבן, התחלת זה כנגד מידת הדין, הלבן זה כנגד מידת הרחמים, ומשלשלים מהציצית ארבע ציציות שיש בהם למד בית חוטים, כמניין למד בית אלוקים המוזכרים בבריאת העולם, אז זה מורה על היד של בריאת העולם, וכן מורה על תורה מן השמיים, כי ציצית יש בה חטא חוטים וחמישה קשרים ביחד עם המילה ציצית שעולה ביחד למילה 600 עולה תרי"ג. ככה אומר קורח, שכפר בנבואת משה רבינו מחמת קינתו, כפר גם כן בו יתברך, וזה שאמר קין לדין ולדיין. אז מה יצא המחלוקת? המחלוקת הייתה סביב הציצית. למה? כיוון שהציצית מורה על שלושה דברים. על מה? על תורה מן השמיים, על בריאת העולם ועל מידת הדין, ובשלושתם חלק קורח, לכן הוא יצא לחלוק על ציצית בדווקא. אמר לו משה רבינו, בוקר ויודע השם את אשר לו, למה שלח אותו בבוקר? אמר לו, אתה עת שכרות, לפי שידע משה שנולד קורח מזוהמת הנחש, והנחש מה עשה? אמר לחווה לאכול מן העץ, מה היא עשתה? שחתה אשכון ענבים ונתנה לו. היה היין, הוא היה היין המשקר, והחטא היה בעת המנחה. לכן אמר, בוא נחכה לבוקר, והבוקר לא עת שכרות, כדי לצאת מחטא אדם הראשון. עד כאן שלה הקדוש, פרשת השבוע, במאמר שנקרא, במקום גדולים אל תעמוד. בא הספר אמרי שפר, לרב שלמה קלוגר, בסוף פרשת שבוע שעבר, סוף פרשת שלח. אומרת התורה, ויומר קין אל הבל. כולם שואלים מה אמר לו קין אל הבל. אז אחד אומר, אמר לו בוא נחלוק את העולם, אחד אמר לו בית המקדש, אחד אומר אמר לדין ודיין. מביא רב שלמה קלוגר רקנתי, ויומר קין אל הבל, אומר לו פרשה ציציס, שנאמר ויומר השם אל מוישה, פרשה ציציס אמר לו. מה אמר לו? ויומר קין אל הבל, ויומר השם אל מוישה, דבר בני ישראל, ועשו להם ציצית. על פרשת ציצית הם התווכחו, ועל פרשת ציצית רצחו אחד את השני. מה הקשר שרצחו אחד את השני על ציצית? אומר רב שלמה קלוגר, אם אתה מחלק את העולם לשניים, אז לא ציצית ולא מזוזה יכול קין לקיים. למה? קין יש לו קרקע. יש לו קרקע, הוא יכול לעשות בגדים מפשטן. אם אין לו צמר, הוא לא יכול לעשות חוטים של ציצית. חוטים של ציצית באים מצמר. אני מדבר בזמן שהיה בית המקדש קיים, לא היום. חוטים צריך לעשות מצמר. אם הבל אומר לו, לא נותן לך, לא נותן לך צמר, מה קורה? אז קין לא יכול לקיים מצוות ציצית. אז התווכח ביניהם ויכוח, אומר רב שלמה קלוגר, לבטל את חלוקת העולם לשניים. קין אמר, אני לוקח קרקעות, הבל אמר, אני לוקח מטלטלין. אומר לו, לא ילך. למה לא ילך? כי אם לך יהיה מטלטלין, אז אני לא יוכל לקיים ציצית. למה? כי אין לי צמר. אז ויומר, קין אל הבל, מה אמר לו? פרשס ויומר, פרשס ציציס. אז על מה התפתחה התגרה? כל התגרה התפתחה על פרשת ציצית. אם ככה נוכל להבין למה ויקח קורח, מה לקח? לקח את הציצית, ועל זה יצא לחלוק על מוישה רבינו. למה? כי קין הוא קורח,
ומוישה הוא הבל. אז חזרה המחלוקת בחזרה על פרשת ציציס. מה השאלה הבאה שהוא שואל אותו? בית מלא ספרים אם צריך מזוזה? זה כבר רב שלמה קלוגר לא אומר. זה אני בדיתי מדמיוני. אם כנים דבריו של רב שלמה קלוגר בשם הרקנתי, גם אין אפשרות לקין לקיים מצוות מזוזה. על מה כותבים מזוזה? על קלף. מאיפה לוקחים קלף? מבהמות. יש לקין בהמות? הוא עובד אדמה. הוא לא יכול לקיים את המצווה הזאת. יוצא שאם אין לו בהמות, אז הוא גם לא יכול לקיים מצוות מזוזה. אז הוא לגלג על מה? גם על ציציס וגם על מזוזה. למה על שניהם הוא לגלג? פשוט מאוד. כי שניהם אין לו אפשרות לקבל אותם, אם הוא לא מקבל מהבל אחיו. לכן למדנו כאן את היסוד הנפלא של המחלוקת הזאת של קין והבל. מה יש לנו ללמוד? אנחנו לא עוסקים בתורת הגלגולים, די לנו בגלגולי חובות. מספיק לנו יוצאים ידי חובה בגלגולים האלה. אבל דבר אחד אנחנו כן יכולים ללמוד. כמה בני אדם צריכים לפרוש מן המחלוקת. כמה המחלוקת היא קשה שהורגת גם גדולים וגם קטנים. יזכנו הקדוש ברוך הוא שלא תהיה בינינו מחלוקת, רק אהבה ואחווה ושלום ורעות. ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.